חדשות ספורט יום ראשון 8 בדצמבר. אתמול בליגת העל במחזור ה-13 מכבי תל אביב נפרדה בשוויון 0-0 מול מכבי נתניה במשחק שיזכר עוד שנים רבות, כי למכבי תל אביב נפסלו 4 שערים בהחלטות נכונות של השופט. כאמור, מכבי תל אביב ומכבי נתניה נפרדו אתמול בשוויון 0-0 כאשר השופט פוסל למכבי תל אביב בהחלטות נכונות 4 שערים. כדורגל, אתמול הפועל חיפה במחזור ה-13 ניצחה 3-0 את בני יהודה, קריית שמונה ניצחה 1-0 את נס ציונה, רעננה וכפר סבא נפרדו בשוויון 1-1, היום במחזור ה-13 שימשך היום חדרה מול הפועל תל אביב, מועדון ספורט אשדוד מול ביתר ירושלים 8:15 בערב שידור ספורט 4, מחר ינהל המחזור ה-13 הפועל באר שבע מול מכבי חיפה, אתמול בליגה הספרדית גברה ברצלונה 5-2 על מיורקה עם 3 שער של מסי. אתמול בליגה הספרדית ריאל מדריד ניצחה 2-0 את אספניול. אתמול במשחק מרכזי בליגה האנגלית מנצ'סטר סיטי הפסידה 1-2 למנצ'סטר יונייטד. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל גברה הפועל ירושלים על גלבוע גליל 88-73 ונס ציונה ניצחה את מכבי ראשון לציון 93-88. היום בליגה הישראלית בכדורסל באר שבע מול מכבי חיפה ומכבי תל אביב מול חולון. כדורסל הגרלת חצי גמר גביע המדינה בכדורסל הייתה אתמול. המשחקים יהיו ב-10 בפברואר ביד אליהו. ראשון לציון תשחק מול הפועל ירושלים, ונס ציונה תשחק מול נהריה. עד כך ספורט.